May I have your attention, please? May I have your attention, please? Will the real Slim Shady please stand up? I repeat, will the real Slim Shady please stand up? We're gonna have a problem. אוקיי. שלום חברים, אני דני סקופ ותכף באים להחליף. שלום, אני שמיכה כחולה, אחות של השמיכה החומה, וקוראים לי שמיכה כחולה, אבל אתם... אוקיי, ואף אחד לא רוצה לשמוע ממך. ובאים להחליף אותי. הייה! אתם יכולים לקרוא לי סיפור. אוקיי, שלום, אני המחליף של דני סקופ ודני רוב, ולא, קוראים לי דני! אני אצחוק רק את הדני שלי. שיר למעלות! שיר למעלות! אש העיניים! לא נורא. אוקיי, קדימה. ולתחתית, ותסגור את הדלת. ולתחתית. ביום שני הבא יהיה 20%, 70% טיפשות ומטומטם חלקי. אז קדימה. ותודה רבה לכם ולהתראות. לפי תחזית יש המון שמש. הנה משהו, צריך לשים משקפי שמש. הנה משהו מעניין משקפי שמש. 5% יופי, 5% הגנה מהשמש, ו90% לעטות אנשים שהם לא יודעים לאיפה אתה מסתכל. שיר למעלות. את העיניים. טוב, זה מספיק. זה טוב. שלום חברים, היום אנחנו זה שורף! זה נראה כאילו הדלים חבר חית הזה, ולא מים. אוקיי, תשתוק. שלום ביידו. לא עוד ככה, טוב? לא עוד ככה. מי רוצה גם אש על הראש? לא, אני לא רוצה. קדימה, תעשי הכל. שלום עידו, אתה הגעת לבית חם בחדשות מצחיקות. לא בטוחים שהוא יודע. אוקיי, ואני שואל אותך מה דעתך על תוכניתנו. טוב וקיבלי. לא שאלתי אותך אם הפלצת. אז טוב. אוקיי, מה טוב? קיבלי, התוכנית הזאת. מה בא לך? להפיץ. בא לי המון דברים. לי בא $1,000,000, אתה יודע. יהיה וילה בקיסריה. אני רוצה סנדקי פיות, אבל גם זה לא הולך לקרות. מה? כלום. תודה רבה לעידו בוזי! אני אצח אתכם עם סגין. תודה רבה לעידו בוזי שהיה איתנו. זה היה הבית החם הכי קר שראיתי. אוקיי, תודה רבה לעידו בוזי שהיה איתנו כאן בבית חם. ומה? ועכשיו קבלו את שקט המילה. אוקיי, אני בתור העורכת ולא העורכת בפועל של חדשות מצחיקות. כן, אני רוצה להגיד לכם כמה מילים. May I have your attention, please? May I have your attention, please? Will the real Slim Shady please stand up? I repeat, will the real Slim Shady